שלום לכולם. היום אנחנו נדבר על הנושא של ניהול זיכרון. ננסה לגעת בכמה רעיונות כלליים, בכמה תפיסות, וגם לדבר על כמה דברים שספציפיים לצורת העבודה שלנו. מקווה שנחכים. בואו נדבר קצת קודם כל על הזיכרון שתופס יישום במערכת. אז כמו שאתם יודעים, אפשר להסתכל כאן בפרוססים. אתם יכולים לראות את כל היישומים שרצים, אתם יכולים לראות בין היתר כמה זיכרון תופס כל יישום. אם זה ככה בשביל סדר גודל, אתם יכולים לראות שה-Visual Studio לוקח חצי ג'יגה, ושאחריו האקספלורר יכול לעלות מאוד. האקספלורר יכול להיות 50, כמו שאתם רואים אותו כאן, הוא לא עושה הרבה, יכול להיות הרבה מאוד. סליחה, זה ה-Windows Explorer, זה הסייר של מערכת הקבצים. אוקיי? זה לא האקספלורר. האקספלורר, אם אני אפתח פה אחד מהבראוזרים שלי, אז תראו שהוא לא קטן. איפה הוא? עכשיו הוא לא מראה כלום, אולי הוא כן קטן. הנה, אינטרנט אקספלורר הוא 10 מגה, אוקיי? הוא מאוד תלוי במה שהוא עושה. אם אני אגלוש לאתרים, אז אני לא יודע, זה תלוי באתר, איזה אתר יש בו הרבה רעש וצלצולים, נגיד וואלה, co.il. אם אני הולך לוואלה, בואו נראה מה קרה לו מבחינת צריכת זיכרון. עכשיו יש לו תמונות, הוא מראה אנימציות, הוא בלה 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 בלה. ראיתם? קפץ ל-62, אוקיי? וזה כשיש לי טאב אחד פתוח. זה גם כן סיפור מעניין, מה הוא עושה עם הטאבים. אם אני אעשה כאן עוד טאב פתוח, ואני אכנס נניח להוטמייל, נגיד MSDN. בואו נראה מה קורה כאן. אתם רואים שיש שניים עכשיו. אתם רואים את זה? אתם רואים שיש שניים? זה... יש עוד אחד למטה? כן, זאת השיטה החדשה. המונח המקצועי לסיפורים האלה נקרא isolation. לפעמים יישום ירצה להריץ יותר מפרוסס אחד, או לחלק בתוך הפרוסס לאפ דומיינים, כדי למנוע בעיות. זאת אומרת, אם נניח עמוד אינטרנט אחד גורם להתרסקות של הדפדפן, אז הוא ירסק רק את הפרוסס שלו ולא ירסק את הפרוססים האחרים. אוקיי? זוכרים שבגרסאות קודמות של אקספלורר, כשמשהו היה משתבש, אז הוא היה מודיע לך אקספלורר הלך, והיה סוגר לך את כל האקספלורר. מי שעבר לאקספלורר, אני לא זוכר בדיוק איך הם התקדמו בזה, באיזה סדר, אבל מי שעבר לאקספלוררים מתקדמים יותר, יודע שהיום כשמתרסק לו האקספלורר, הוא סוגר לו את הטאב, הוא לא סוגר לו את כל היישום. בסדר? אז זה נובע מהדבר הזה שהוא מריץ כמה פרוססים במקביל. אוקיי? אז אתם יכולים לראות כאן את הסדרי גודל, אתם יכולים לראות שיש קטנים יותר, אוקיי? כל מיני טולים כאלה וכל מיני עניינים כאלה יכולים להיות מאוד מאוד קטנים, אוקיי? כמובן שנראה כאן גם סרוויסים, אנחנו אמורים לראות כאן את כל הפרוססים שרצים על המכונה. מישהו יודע מה צריכת הזיכרון של Assets 1? מישהו יודע מה צריכת הזיכרון של הקליינט של SAP? לא. הקליינט של SAP בערך בסביבות 50. מישהו יודע כמה Outlook, כמה Excel? אני אתן לכם סדרי גודל. בסדר? Excel באמת עובד על סביבות ה-10-15. כמובן תלוי אם פתוחים נתונים, פתוחים נתונים הוא יהיה הרבה יותר. Outlook נמצא באזור של 60, גם כן זה תלוי, אצלי הוא 60, אני לא יודע, זה תלוי בנתונים שיש לכל אחד. SAP באזור של 50-60, Assets 1 בסביבות 150, אוקיי? לפני שהוא התחיל לעשות משהו. בסדר? רק שיהיה לכם איזשהו סוג של מושג. טוב. אוקיי, אז הצצנו רגע בפרוססים. בואו נדבר רגע על ממה מורכבת צריכת הזיכרון של היישום. בסדר? נקרא לזה צריכת הזיכרון של היישום. ובואו נדבר על ממה זה מורכב. אז אם אנחנו מסתכלים על ה-50 מגה או ה-150 מגה, הם מורכבים בעיקר משני חלקים גדולים. חלק אחד זה מה שהיישום צריך בשביל לרוץ. אוקיי? זה כל עשיתי משתנה, הקציתי לו, בניתי אובייקט, אז הוא צריך לשבת בזיכרון.
זה הזיכרון שנדרש בזמן הריצה. והחלק השני זה האסמבלים עצמם. אוקיי? בניתי אסמבלי, הגודל שלו 15 מגה, אז כשהיישום רץ הוא ניתן לזיכרון, הוא ניתן לתוך האפ-דומיין והוא נמצא שם. כל רפרנס שאני משתמש בו, לדוטנט יש שיטה שבה הוא לא טוען את כל הרפרנסים מיד כשהוא מתחיל לעבוד, אלא הוא טוען אותם, זה נקרא JIT, Just in Time, זאת אומרת, כשאני צריך טייפ מתוך האסמבלי הזה, אז הוא יטען לי. לדוגמה, תוכלו לראות, אם תריצו את החלון של ה-Process Explorer פתוח ולידו תריצו את ה-Assets 1, תראו שבפעם הראשונה שאתם פותחים Crystal Report, הוא טוען לזיכרון את כל האסמבלים של ה-Crystal Report. אנחנו נראה כלים קצת יותר משוכללים להבין את זה עכשיו, אבל אתם יכולים לראות גם ישר משם שהצריכת זיכרון שלו עולה, אוקיי? כשהוא פותח את ה-Crystal Report בפעם הראשונה, בגלל שהוא טוען את האסמבלים של ה-Crystal Report, הוא לא טוען אותם מראש. אז זה הטעינה של האסמבלים. מה יש לנו בתוך הריצה של היישום שלנו? זה דברים שיכול להיות שאתם מכירים מבית ספר. יש את הסטאק ואת ההיפ, בסדר? הערימה והמחסנית. הסטאק זה הזיכרון שעובד עם הריצה. אוקיי? כשאני נכנס לפונקציה, אני מעביר אליה משתנים, אני מייצר בתוכה משתנים, אז נוצרים לי משתנים. אני קורא מתוך הפונקציה הזאת לפונקציה אחרת, אז הפונקציה הבאה, הזיכרון שמוקצה בשבילה, נמצא מעל הזיכרון של הפונקציה הקודמת, אוקיי? בגלל זה אנחנו מסתכלים על זה ככה, ואז ברגע שסיימתי עם הפונקציה, הפונקציה חוזרת וכאילו משתחרר כל מה מעליי. אז כאילו אתם יכולים לחשוב על זה כמו ה-call stack. כשאתם עוצרים את הדיבאג ורואים את ה-call stack, אז אתם יכולים לעלות, כאילו אתם נכנסים עמוק יותר, וכשחוזרים, אז חוזרים למטה ואני לא יודע איפה הייתי קודם. הקודם לא מעניין אותי, זה גם הזיכרון שלו נמחק. בסדר? זה הסטאק. והסטאק מכיל בתוכו משתנים שהם struct, אוקיי? מי שלא יצא לו לראות, בדוטנט כשאנחנו עושים מחלקה אנחנו יורשים בדרך כלל אובייקט, נכון? My class יורש אובייקט. אבל אם תסתכלו למשל על המחלקה int 32, שהיא המחלקה שמייצגת את האינט, אז תראו שאתם עושים int 32, תעשו F12 על int 32, תלכו לראות מה הוא יורש. int 32 לא יורש אובייקט, הוא יורש משהו שנקרא struct. ואתם יכולים גם לעשות structים בעצמכם. ההבדל בין struct לאובייקט, נכון, המילים, המונחים הם reference type ו-value type. struct זה value type ו-object זה reference type. ומה בעצם ההבדל האמיתי ביניהם? זה בדיוק הנקודה הזאת. כשאתם בונים משהו שהוא יורש struct והוא value type, הוא יושב בסטאק. בסדר? כשאתם בונים משהו שהוא reference type, אז בסטאק יושב רק מצביע אליו. מצביע זה משהו קטן, נראה לי 16K, אם אני זוכר נכון, והוא מצביע 16K נשמע לי גדול מדי, לא משנה, הוא קטנטן, והוא מצביע למקום בהיפ, בסדר? בערימה. ובהיפ יש לי הרבה יותר מקום, בסדר? ובהיפ מוקצים בעצם האובייקטים הגדולים, אוקיי? ככה זה עובד, אז זה הסטאק וזה ההיפ. לכל thread שרץ יש סטאק נפרד. אוקיי? כל פעם שהוא עושה thread אחר, אז הוא צריך לעשות לו סטאק אחר, כי כמו שהפונקציות שלהם שונות, יש להם ערימת פונקציות שונות, אז יש להם גם ערימת הקצאת זיכרון שונה. ההיפ הוא חבילה אחת באופן כללי. כל אחד שצריך משתמש בהיפ. בדוטנט, מי שיש לו ניסיון עם שפה כמו C++, אז הוא יודע שב-C++ היינו מקצים זיכרון בערימה באופן ספציפי. בהיפ היינו אומרים allocate ו-deallocate, היינו צריכים להקצות והיינו צריכים לשחרר. והדבר הזה היה כמובן גורם להמון צרות בסגנון של memory leak. מה זה memory leak? ביקשתי זיכרון, לא עשיתי לו שחרור, והזיכרון הזה נשאר תפוס. בדוטנט באופן עקרוני אין לנו בעיה של... אמורה להיות לנו חסינות מממורי ליקס, תכף נראה שאנחנו מסוגלים לייצר ממורי ליקס בקלות בעצמנו גם כן, אבל באופן עקרוני יש לנו חסינות מזה, בגלל שמה שהוא עושה, הוא אומר ככה, אל תקצה במפורש ואל תשחרר במפורש. מה שאתה צריך לעשות, אתה עושה new, אתה שם בתוך משתנה, ברגע שהאובייקט שלך כבר לא, אף אחד לא מצביע עליו, אף משתנה לא מחזיק אותו, הוא לא נמצא בתוך ליסט, הוא לא נמצא בשום מקום שמצביע עליו, אז ה-garbage collection
עושה סיבוב פעם בכמה זמן ומשחרר את הזיכרון, שהחזיק המשתנה. בנוסף לאלה, יש במערכת שלנו משהו שנקרא unmanaged heap. unmanaged זה אומר שזה לא heap של .NET, בסדר? זה לא אובייקטים של .NET. איפה אנחנו משתמשים באובייקטים שהם לא אובייקטים של .NET? כל האובייקטים של SAP. אנחנו קוראים להם דרך האינטרפייס של הקום. אנחנו מחזיקים אצלנו אובייקט, מי שיצא לו לעבוד עם קום, הצורה שבה עובדים עם קום, עושים מעד רפרנס. אני יודע שלך יצא, יכול להיות שאחרים ראו את זה בתשתית, ויכול להיות שיצא לכם לעבוד עם זה במקומות אחרים. כשאתה עושה רפרנס לקום, אז הוא מוסיף עוד DLL כזה שכאילו מייצג את הקום, שה-DLL הזה הוא DLL.NET. זה מה שנקרא ראפר. הוא עוטף את הקום, והראפר הזה כאילו מחזיק רפרנס לקום הזה, והוא אובייקט .NET קטן, שאפשר לעשות לו, אפשר לקרוא לו, אפשר לעשות פורם, נגיד אם זה פורם של SAP, או אקסל נקודה משהו, אפליקיישן נקודה משהו. למעשה אתה כאילו קורא לאובייקט .NET, האובייקט .NET תמיד מאוד קטן, והאובייקט האמיתי יושב בזיכרון של הקום, בערימה של הקום. עכשיו, זה יוצר אתגר חדש בעניין הזה של הזיכרון, בגלל שלפעמים אתה כאילו חושב ששחררת את האובייקט שלך, אבל האובייקט של הקום עדיין לא ישתחרר. אוקיי? צריך תמיד לדאוג שאתה משחרר את האובייקט של הקום כשהאובייקט שלך משתחרר. בסדר? אם יצא לכם להתקל בזה, אז אולי תשמעו את המונח RCW. RCW? אולי עשי לא נכון. כן, Runtime Callable Wrapper. Wrapper מתחיל ב-W באנגלית. זאת אומרת, זה מין אובייקט מאוד מאוד קטן שהוא עטיפה לקום, והוא שייך לדוטנט. בסדר? אוקיי? זה ככה בגדול מה יש לנו בריצה. כשאנחנו באים להסתכל על זיכרון, אז אנחנו צריכים, כשיש לנו בעיות של זיכרון, אז אנחנו צריכים לעשות ככה. קודם כל יש לנו את ה-Process Explorer שראינו קודם, את הדבר הזה. אוקיי? זה הנקודת התחלה שלנו. אם אנחנו מסתכלים על הדבר הזה, אנחנו רואים שהיישום שלנו לוקח יותר מדי זיכרון, או שהוא פתאום עולה בזיכרון ולא יורד, אוקיי? או דברים כאלה, אז אנחנו מבינים שיש לנו בעיה בזיכרון. בסדר? זה הכלי הראשוני לאתר בעיות של memory leak, אוקיי? מה זה אומר פרקטית? בא אליכם מישהו, אומר לכם, אז התהליך שלי נכשל ב-out of memory, קודם כל תריצו, תסתכלו פה, תראו אם באמת הזיכרון עולה ולא יורד. בסדר? זה האינדיקציה הראשונית הגסה. עכשיו, יש למייקרוסופט כלי שנקרא Process Explorer, שנותן לנו קצת יותר פרטים על חכו עם הפרופיילר. אני מדבר על Process Explorer, אני אראה לכם אותו. Process Explorer, אני מריץ אותו, אז אתם יכולים לראות שהוא במידה מסוימת דומה ל-Process Explorer שראינו קודם, הוא פשוט מכיל את כל הפרוססים שרצים לי במערכת, אוקיי? ולכל פרוסס הוא אומר לי כמה זיכרון הוא צורך, כמה כוח מה-CPU הוא צורך וכו', כל מיני דברים כאלה. ואם אני עומד על פרוסס, אני גם יכול לראות איזה DLLים טעונים לתוך הפרוסס הזה. אוקיי? אז זה גם כן דבר מעניין, אם יש לכם מערכת שהיא מתחילה להיות גדולה והיא מכילה בתוכה הרבה DLLים, אז זה גם כן דבר מעניין שאפשר להיכנס ולראות כמה מקום אתם תופסים עם ה-DLLים שלכם, כי גם זה איזשהו חלק מהמערכת. ה-DLLים לא משפיעים בדרך כלל על memory leak, כי טענת את ה-DLLים פעם אחת, זה הגודל של הזיכרון שטעון לך, ומעכשיו אתה רק עם זיכרון עבודה, זה הסוגיה שלך סביב זיכרון עבודה. אבל יכולה להיות סיטואציה דינמית, שאתם טוענים DLLים, מורידים DLLים, זה גם כן אפשרי בכל מיני כלים, אז הכלי הזה יספק לכם קצת יותר תובנה לגבי הפרוסס שלכם. אוקיי? אז זה הפרוסס אקספלורר. וכשאני רוצה להתעסק בצורה יותר חזקה עם הזיכרון, אז אני צריך להשתמש בדרך כלל במשהו שנקרא memory profiler. מה זה memory profiler? memory profiler זה איזה מין שטינקר קטן כזה, שיושב על המערכת, אוקיי? ומקשיב כל פעם שאני מקצה זיכרון. אני עושה new 1 rent the bit, אז הוא אומר, הקצת 1 rent the bit.
בסדר? והוא רואה גם כמה זיכרון הלך בשביל ה-1 rand debit הזה, אוקיי? והוא רושם הכל בצד. בסדר? עכשיו, כשאני עובד עם memory profiler, אז אני יכול לראות כמה דברים מעניינים. קודם כל, אני יכול לראות כמה אינסטנסים הקציתי. בסדר? אני יכול בכל רגע נתון לראות כמה דביטים חיים יש לי במערכת. אני יכול לראות כמה, למשל, יש אובייקט מאוד מעניין, נקרא Ziv SBO Field Metadata. מכירים אותו? עובדים איתו, ניגשים אליו דרך ה-Data Access, כן? אז הבחורצ'יק הזה, יש כמה כאלה בזיכרון. למעשה, במקביל ל-XMLים שלנו, יש לנו כמה אלפי כאלה בזיכרון, כן? כי יש לנו כמה אלפי פילדים במערכת. אז למשל, מדי פעם אנחנו יכולים לשאול את עצמנו, טוב, כמה זה תופס לנו, אוקיי? אז הבחורצ'יק הזה ידע להגיד לנו בדיוק כמה הקצינו, והוא יכול להגיד לנו גם על פני הזמן, אוקיי? הוא יכול להגיד לנו, אוקיי, הנה, להראות לנו מין גרף כזה כמה הקצינו על פני הזמן. והכלים האלה גם יודעים בדרך כלל, או לפעמים, תלוי בכלי, לעשות מה שנקרא snapshot comparison. snapshot זה אומר, אני אומר, אוקיי, בוא תראה לי תמונה בנקודה הזאת, קח תמונה בנקודה הזאת, אחר כך אני אומר לו, טוב, קח תמונה בנקודה הזאת, עכשיו אני אומר לו, בוא, תשווה לי את שתי התמונות. מתי זה יכול להיות שימושי? תארו לכם שיש לי דליפת זיכרון. אני מחזיק משתנים, מחזיק אוגר, ואני לא יודע מה אגרתי. בסדר, יש לי תהליך שאני מתחיל אותו, עם היישום שלי תופס 100 מגה, מסיים אותו, תופס 120. מריץ אותו עוד פעם, תופס 140. מריץ אותו עוד פעם, תופס 160. אז אני יודע שאני אוסף זיכרון ולא משחרר אותו מאיזושהי סיבה. ואז אם אני עושה סנפשוט לפני התהליך ואחרי התהליך ומשווה אותם, זה יכול להגיד לו, אוקיי, תראה לי כמה אובייקטים התווספו בין נקודת זמן א' לנקודת זמן ב'. תראה לי איזה אובייקטים התווספו בין נקודת זמן א' לנקודת ב'. תראה לי איזה מהאובייקטים האלה תופס איזה זיכרון. אוקיי? והוא יודע יותר מזה, אם אני תופס אובייקט מסוים, אני אומר לו, תראה לי למה האובייקט הזה עדיין בזיכרון. מי מצביע על האובייקט הזה? אוקיי? ואז הוא יכול להגיד לי, הנה, תראה, זה מה שמצביע עליו, אז אני יכול להגיד, אני יודע איפה לחפש בתהליך שלי את הבעיה. בסדר? יש את הרעיון? אני רוצה להראות לכם דוגמה למשהו שהעסיק אותנו בשבועיים האחרונים. כן, משהו כזה, שבועיים האחרונים. יש לנו תהליך מאוד נחמד שקולט מאקסל מוני חשמל. בסדר? מערכת השכרה, יש הרבה לקוחות, מקבלים מחברת חשמל, מחברת חשמל, איזשהו קובץ שאומר כמה קראנו בכל מונה, יש איזה הגדרות בתוך המערכת על המונים, ואנחנו קולטים את הקובץ הזה. כשתהליך הקליטה הוא בערך פחות או יותר, לך תקרא את האקסל, אוקיי? קראת את האקסל, עבור כל שורה שהייתה באקסל תייצר חיוב. בסדר? זה הכל. משהו מאוד, לא תהליך שיש בו מורכבות עסקית שקשה להבין אותה. אוקיי? אז אני אנסה להריץ את התהליך הזה, אני אנסה להביא אותו דקה למצב הראשוני שלו, אני אנסה להריץ אותו כדי שתראו איך הוא יתנהג. בסדר? ואז נסתכל בעזרת הפרופיילר, נראה מה הוא עשה ולמה הוא עשה את זה, נחקור אותו טיפה, ונראה איך אנחנו יכולים לפתור את הבעיות, וזה גם יציף לנו כמה דברים שקשורים לצורת העבודה שלנו. אז תנו לי רק דקה לקלקל את התהליך בחזרה, כי השקענו קצת מאמץ בלתקן אותו. לתהליך. נביץ אימפורט. התוכנות ככה, התוכנה שהראיתי לכם קודם, ה-Process Explorer, אפשר להוריד ממיקרוסופט. אוקיי? התוכנה שאני הולך להראות לכם עכשיו היא תוכנה בתשלום. אנחנו נצטרך להחליט איזה תוכנה אנחנו קונים, כי יש כמה בשוק, אבל נקנה לנו אחת מהן. נקנה רישיון אחד, אני מניח, אבל הוא יושב אצל מישהו שיתעסק עם זה. בואו נוריד רגע את הבחורצ'יק הזה. כן. כן.
מכירים שיש כאן פונקציה שנקראת efficient code, ויש פה פונקציה שנקראת unefficient code. זה צריך להיות אגב inefficient, זה לא נכון. טוב, רק שתדעו לגבי האנגלית. inefficient זה לא יעיל, ו-efficient זה יעיל. אולי efficient זה קצת יומרני. inefficient אני מבטיח לכם הוא בסדר. אוקיי, על איזו חברה אנחנו עושים את זה, ציפי? בואו נראה. דב קרסו, זה, הבחורצ'יק הזה. מה היוזר? שלוש אחת תשע שלוש, זה? כן? בסדר, עלה לנו. לקובץ שהבאת לי בזמנו. כן, כן. כן, כן. תראו, מה שאני הולך לעשות עכשיו, אני לא הולך להריץ את התהליך מפה בדיבאג, בגלל לפרופיילר יש בעיה להצמד לתהליך קיים, לתהליך שכבר רץ, אני הולך להריץ דרך הפרופיילר, בסדר? אז מה שאני הולך לעשות עכשיו, אני הולך לעשות בילד, בסדר? הוא יעשה בילד, ובינתיים אני אפעיל את התוכנה הזאת, .NET Memory Profiler. אתם רואים אותו? יש לנו עוד 6 ימים להעריך אותו. בסדר? כמו שאתם רואים, אנחנו כבר מעריכים אותו מאוד. כן, זה ייגמר, וזה לא במחשב שאת צריכה את זה, אנחנו יכולים להרשות לעצמנו את זה, אני מקווה. אוקיי, אז עשינו את הבילד, בואו נלך לפרופיילר, וכאן אני אומר לו, תריץ לי איזה יישום. איזה יישום אני רוצה להריץ? את היישום הזה, בסדר? ZIV SBO add-on bin debug, את ה-add-on runtime. אני אומר לו, תריץ את זה. ויש לו כאן כל מיני אופציות, איך לעשות, מה לעשות. אני רק אומר לו שאני רוצה שיעקוב לי גם אחרי ה-unmanaged resources, בסדר? אני רוצה שיעקוב לי גם אחרי זה, כי הם מאוד חשובים אצלנו במערכת. אני הולך להגיד לו start, ואני רוצה להראות לכם שני דברים במקביל. יש לי כאן קצת בעיה. טוב, אני אראה לכם את הגרף של הזיכרון, איך הוא עולה. אני לא אראה לכם שהוא פשוט טוען את המערכת. אנחנו נלך למערכת כשהיא כבר תהיה טעונה. בסדר? זה בעצם אותו דבר. אם אתם תעשו בילד, תיכנסו לספרייה של הבין דיבאג ותריצו את assets1, את ZIV SBO runtime.exe, אז תקבלו את אותה תוצאה כמו שאתם עושים על החץ הכתום. בסדר? לפחות באופן עקרוני. כמובן שהוא לא יהיה מחובר אליו, הוא לא ידבג אותו. אם תשימו ברייק פוינט, הוא לא יעצור בברייק פוינט. אבל באופן עקרוני זה מה שהוא עושה. הוא מריץ את האקזה. הוא בונה אקזה ומריץ אותו. אז אנחנו פשוט עושים את זה כאילו מאחורי הקלעים. טוב, אמרנו לו סטארט. ואני הולך להסתכל כאן על ריל טיים. אני הולך לבקש ממנו שיראה לי... זה לא מעניין. אני מבקש ממנו שיראה לי את הצריכת זיכרון של היישום. בסדר? אתם רואים מה הולך פה? משמאל יש לנו את הציר של מגה בייטים. אתם רואים שהיישום שלנו עולה, הוא עכשיו בסביבות 50 מגה בייט. אוקיי? שאתם יכולים לראות שהקו התחתון זה .NET, זה בייטים של .NET, והקו העליון זה מה שנקרא unmanaged code, מה שדיברנו קודם. בסדר? אוקיי, אתם רואים את זה? הסמל הזה של Windows זה משהו unmanaged, וה.NET זה הדבר הזה. בסדר? למה הוא ירד? אני לא יודע בדיוק להגיד. הוא כנראה עושה דברים, הוא לוקח זיכרון, משחרר. בסדר? תראו את היישום שלנו. אתם רואים אותו כמו שלא ראיתם אותו בעבר. הוא עומד על סביבות 120. אוקיי? למעשה הוא עכשיו גמר לטעון את המערכת. בואו נלך לכאן, נראה עוד את ההודעה הירוקה, טעינה ושלמה. בסדר? אוקיי? כולם רואים את העסק? יופי, מצוין, אחלה בחלה. בואו נתחיל את התהליך שלנו. אוקיי? הזכרה. אני לא צריך, אבל אולי כדאי להראות לכולם, מי שעוד לא יצא לו לעשות דבר כזה, אז תדעו שאם הרצתם את האפליקציה שלכם בנפרד, מחוץ לדוטנט, לא הרצתם אותה עם החץ הירוק, אתם עדיין יכולים לעשות עליה דיבאג. אתם עושים attach to process, בהנחה שיש לכם כמובן את הקוד. אוקיי, ואתם פשוט יכולים להתחבר לפרוסס שרץ, במקרה הזה זה הפרוסס.
אני יכול לעשות לו attach, ואז אם אני אשים break point הוא יעצור לי בברייק פוינט. בסדר, אני אעשה attach אם כבר הגעתי לפה, למרות שאני לא צריך את זה. אני חושב שאני לא צריך את זה. בסדר, טוב, קודם כל, תשימו לב. כן, יהיו לו בעיות עיכול אם אתם תביאו קוד אחד ו-attach לפרוסס אחר. תראו מה הולך. קודם כל, תראו שאין לנו דליפת זיכרון אם אנחנו לא עושים כלום, שזה גם כן דבר נחמד, גם זה יכול לקרות. אוקיי? אז הנה הזיכרון שלנו, הוא יציב, עומד על ה-120 או כמה שלא יהיה. אגב, כשאני רץ עם הפרופיילר, אני אעשה כאן בדיקה, אתם תראו שאנחנו חצי ג'יגה. כן, זה לא 120, בגלל שהפרופיילר בעצמו תופס זיכרון. אז אם אתם עובדים בפרופיילר, אל תסתכלו פה, זה עשוי להלחיץ אתכם לחינם. אוקיי, אז בואו נתחיל את התהליך שלנו. אנחנו רוצים לעשות חיובים, אנחנו רוצים לעשות תהליכי חיוב, אנחנו רוצים לקלוט חיובי חשמל. אגב, כל הנושא של קליטה מאקסל, אני לא יודע מי הספיק להסתכל, לא הספיק להסתכל, עשינו עבודה תשתיתית רחבה מאוד בנושא הזה, ומי שרוצה לקלוט היום מאקסל זה ממש קלי קלות. זה ממש משחק ילדים, אז שתדעו, אם אתם נתקלים במצב שצריך לקלוט מאקסל, ואתם אומרים, אוי, איך נקלוט מאקסל, אז לא צריך לקרוא אקסל, לא צריך לעשות כלום, ממש 2-3 עניינים באדיבות ציפי, והעסק עובד. שחבל על הזמן. שלום חני. אנחנו לא בנויים ל-800 על 600. כן. זה לא משנה מלא, אני לא יכול להריץ את התהליך. אני יודע, אל תגידו לי. למה הוא לא מוכן לפתוח לי? פס מלמטה? כן, אז לשים אותו בצד, לא יהיה לי כאילו עוד זה, בואו נזיז את זה. בואו נגנוב לנו עוד כמה מילימטרים. אולי עם הטאב אני יכול להגיע לכפתור? אני יכול לעמוד על הכפתור? יש דבר כזה? לא. טוב, שונה את הרזולוציה? מישהו עם רעיונות? משהו? לא? רגע את הרזולוציה. Keep changes. צריך להשתלט עוד פעם.
ופה. אנחנו צריכים לחשוב מה עושים עם זה. לקוחות 800 על 600, יש לנו? זה לא רק על 800 על 600, בכל המסכים כאלה אנחנו לא רואים. צריך לראות מה הגובה שאנחנו יכולים לסמוך עליו. זה בכלל לא מסך שלו. זה טל ככה עובדת. מה? אנחנו קונים אצלנו, הפרופיילר התנתק בגלל זה, והוא סגר את היישום כי הוא חשב שהוא הולך להיסגר. אז בואו, אנחנו צריכים לרוץ בעצם עוד פעם. אוקיי, אנחנו מריצים אותו. בואו נראה את הסאפ עכשיו. אם תסתכלו בפרופיילר, תראו שהפרופיל של הזיכרון הוא בעצם אותו דבר. אם אנחנו מסתכלים פה real time, אנחנו נסתכל על זיכרון. זה הזיכרון הדוטנטי, תסתכלו שהוא בסביבות מגה 1 עכשיו, כשהזיכרון הכולל הוא בסביבות 40-50. בסדר? בשלב הזה מה שקורה זה שהוא טוען את ה-DLL'ים, אוקיי? אז ה-DLL'ים הם לא בערימה של דוטנט, הם לא בסטאק של הדוטנט, הוא לא, מבחינתו הם בסדר, הוא יכול לראות אותם, אבל לא להגיד עליהם יותר מדי דברים חכמים, כמו איזה אובייקט הוקצב וכו', זה לא רלוונטי. עכשיו הוא מתחיל לטעון, עכשיו הוא טוען את assets 1, למעשה מה שקורה עכשיו זה שאתם רואים טוען assets 1, בסדר? וכשהוא יסיים לטעון את assets 1, אז הוא יסיים לעלות שם, הוא יתייצב. בסדר? סיים לטעון את assets 1, יתייצב, יופי. אז בואו נחזור אל assets 1, ונפעיל את התהליך. יופי, מעולה. עכשיו אנחנו רק צריכים להוריד אותו למטה. זה אנחנו יודעים לעשות. מעולה. אוקיי, אז הנה הקובץ. בוחרים פורמט. זה פשוט כמה דברים שצריך להזין, הם לא כך מעניינים לענייננו, והפעלתי את התהליך. בואו נסתכל מה קורה בפרופיילר. אוקיי, אז בואו נסתכל על כמה דברים שאפשר לראות פה בפרופיילר. קודם כל אנחנו רואים פעילות. רואים שהוא עולה, יורד, עולה, יורד, עושה עבודה. אוקיי? כולם רואים את זה? כן? אוקיי. עכשיו, אני יכול לעשות ככה. קודם כל אני יכול לבקש ממנו כאן עוד כמה נתונים, אם זה מעניין אותי. ואני יכול לעשות כאן משהו עוד יותר נחמד. אני יכול להיכנס ב-real time הזה, אני יכול להיכנס פה ל-resources, בסדר? ואני יכול לראות כאן ככה. הוא נותן לי פשוט כאן את כל האובייקטים, כל הטייפים במערכת, ועל כל טייפ הוא אומר לי כמה אינסטנסים יש ממנו, כמה אינסטנסים הם לייב, בסדר? לייב זה אומר שעדיין מחזיקים אותם, כן? יכול להיות אינסטנסים שהם כבר לא לייב, אבל הם מחכים לגרבג' קולקשן. שיהיה גרבג' קולקשן הוא יאסוף אותם. הוא יגיד לי כמה בייטים סך הכל דפוסים במערכת בטייפ הזה, והוא יכול להגיד לי כמה אובייקטים כאלה הקציתי בשנייה האחרונה, וכמה זיכרון הם תפסו בשנייה האחרונה. בסדר? אז יכול להיות לי מצב שאין לי הרבה אובייקטים בזיכרון, אבל אני הקציתי המון, שחררתי המון, הקציתי המון, שחררתי המון. גם זה יכול לקרות. אז הוא מראה לי כאן תמונה מעניינת, ואני יכול גם לסנן. למשל, אם מעניין אותי מאיזה אובייקט יש לי המון אינסטנסים, אז אני עושה live instances. תראו שיש לי המון סטרינגים במערכת, לא מפתיע אותי. אוקיי? ואני יכול למיין אותם כאן, לעשות להם כל מיני סינונים לפי namespace ולפי השם של האובייקט עצמו. טוב, חזרתי להציץ בגרף, ואני רואה מגמת עלייה מדאיגה. אתם רואים מגמת עלייה מדאיגה? כן? אוקיי. בואו נציץ רגע פה.
בסדר? אני רוצה לספר לכם כמה דברים שאתם לא יודעים על התהליך. אם הייתם מכירים את התהליך, הייתם יודעים את זה, היה לכם קל. אני הולך להגיד לו, תראה לי בבקשה רק טייפים שיש בשם שלהם את המילה דביט. בסדר? וכדי שיהיה לי עוד יותר קל, אני אגיד לו, תראה לי רק טייפים שהם ב-A1 רנט. בסדר? רואים את זה? בסדר? אני רוצה להראות לכם כמה דברים פה שמעניינים. אחד, זה הבחורצ'יק הזה, A1 רנט דביט אימפורט רקורד. כשהוא קורא את האקסל, הוא קודם כל יוצר אובייקטים כאלה. האובייקטים האלה הם פשוט אובייקטים יחסית טיפשיים, מכילים את כל הנתונים של השורה באקסל. בסדר? זאת אומרת, מכל שורה כזאת אמור להיווצר בסוף חיוב. בסדר? את A1 רנט דביט אתם בטח מכירים, הוא הבן של A1 סיס דביט. בסדר? הוא האובייקט שנוצר לנו כל פעם שאנחנו רוצים לעשות דביט. והאובייקט השלישי שאתם רואים כאן, דביט אימפורט רקורד סטטוס, זה אובייקט שנוצר אחרי שקלטתי דביט. אוקיי? קלטתי דביט, אז אני שומר לעצמי איזשהו סטטוס שאומר הצלחתי, לא הצלחתי, כאילו כל פעם שעברתי שורה אני רושם לעצמי את הדבר הזה. בסדר? אוקיי? רק שזה. בואו נסתכל עליהם וננסה להבין מה קורה איתנו פה. קודם כל אתם יכולים לראות שיש לי 49 דביטים לייב אינסטנסים. בסדר? שהם חיים עכשיו בזיכרון, מישהו מצביע עליהם. תקין או לא תקין? נראה שכן. לא, לא תקין. למה אני צריך 49 דביטים? אני קולט דביט, אני לא צריך להחזיק בזיכרון אובייקט. שחרר אותו. לא, זה רשומה. דביט זה רשומה. טוב, עוד משהו מעניין, תראו, הדביטים, טוב, עכשיו זה נעלם, אבל עד עכשיו זה היה תואם לרקורד סטטוס. זאת אומרת, כל פעם שקלטתי רשומה, נשאר לי דביט בזיכרון. זאת אומרת, לאן אני דולף? לאיפה הדביטים שלי דולפים? הם דולפים בצורה כזאת שכל פעם שאני יוצר דביט, דולף לי דביט. אוקיי? זאת אומרת, הדביט שהשתמשתי בו כדי ליצור את הדביט, עשיתי new דביט, באיזשהו שלב הייתי צריך להיפטר ממנו ולא נפטרתי ממנו. הוא דולף לי. בסדר? אז זה דבר אחד מאוד חשוב שראינו פה. עוד דבר מאוד מאוד חשוב, תסתכלו מה הולך פה. תסתכלו כמה אובייקטי דביט הוא מקצה בשנייה. אתם רואים את זה? הוא מקצה משחרר, מקצה משחרר, מקצה משחרר, בכמויות היסטריות. לא האחד שאנחנו מצפים לראות שאנחנו עושים ניו דביט, קולטים אותו ודולפים. בסדר? יש לי כאן עוד בעיה חוץ מהדליפה. אתם רואים אותה? הוא מקצה מיליון אובייקטים ועוד מיליון אובייקטים. זה כנראה פוגע מאוד מאוד חזק ביעילות של התהליך. בסדר? בואו נציץ חזרה בגרף, אבל ברשותכם, אני רוצה לשים כאן, טוב, את זה אני אעשה אחר כך. בואו נסתכל רגע בגרף. טוב, אתם רואים, הם כן, והם לא צריכים להיות. עכשיו את רואה שהם אחד לאחד, תסתכלי. את רואה? טוב, הוא קפץ עכשיו. הסיבה שהוא קופץ זה בגלל שהנתון פה מתייחס, אם אני לא טועה, לפעם האחרונה שהוא דגם את זה. עכשיו, אנחנו רואים שיש לנו גם בעיה שהוא מקצה המון ומוריד, מקצה ומוריד, מקצה ומוריד. אז יכול להיות שבאמצע שהוא יקצה המון, הוא תפס אותו. ואז זה נראה כאילו יש הרבה. כשהוא מוריד את ההקצה, הם כן אמורים להשתוות. כן, את רואה שהם משתווים. את רואה שהם משתווים. הם בגדול אותו דבר, כי... כן, כי כל פעם שאני יוצר אחד, דולף לי אחד. זה בגדול, אם באמת זה היה המצב שלי, אני יוצר כנראה גם המון מיותרים. בסדר, אז למדנו הרבה מהתהליך, וכשאנחנו מסתכלים פה אנחנו גם רואים שהתהליך הזה, המגמה הזאת היא עקבית גם מתוך המבט הזה, והמצב שלנו לא מוצלח במיוחד. עכשיו, בואו נעיף מבט בתהליך רגע, בגלל שכשנראה את התהליך אז נוכל להבין את הבעיה בקלות, וזה קוד גם פשוט, אני לא חושב שהוא יפריע למישהו מכם, וגם נוכל לראות משם את הפתרון של הבעיה הזאת. אז אני הולך לעשות עכשיו סטופ, אני אעצור את הפרופיילינג. תאמינו לי שהוא ממשיך לעלות בהיסטריה רבה, אני לא רוצה לשמור את זה. לא אמרתי, כשהוא גומר הוא יורד, אם הוא מצליח לגמור.
לא, כשיסגרו את המסך פרמטרים. טוב, אתם כבר יודעות לאן זה דולף, אז אתם מקלקלות את המתח. טוב, אני לא יודע, אנחנו צריכים להסתכל על זה. בסדר, אני לא רוצה להגיד שום דבר שאני לא יודע. בואו, אני פשוט רציתי להראות לכם משהו ושכחתי להראות אותו, אז אני מפעיל עוד פעם את היישום, ואני אפעיל עוד פעם את התהליך. אני כבר יודע שדולפים לי אובייקטים מסוג A1 rent debit, אוקיי? אני יכול להשתמש בפרופיילר כדי לחקור יותר טוב איך הם דולפים לי. בכלל, איך אובייקט דולף? אובייקט דולף כשיש לי מצביע אליו ואני חושב שאין לי מצביע אליו. זה ההגדרה של דליפה. בסדר? אני חושב שאין לי ויש לי. מה זה? לא, מצביע, כשאני אומר מצביע, זה אומר שיש לי משתנה שמצביע אליו. בסדר? עכשיו תראו, משתנה שמצביע אליו יכול להיות כמה דברים. יכול להיות ממש משתנה שמצביע אליו, כמו שאנחנו רגילים. יכול להיות שהוא נמצא בתוך ליסט או בתוך דיקשנרי, שאז בפנים יש איזשהו משתנה שמצביע אליו, אוקיי? בואו נאמר ככה, אם אני לא מסוגל בשום פנים ואופן להגיע לאובייקט הזה, לא משנה כמה זה, אז ה-garbage collection אמור לאסוף אותו. בסדר? זה פחות או יותר המשוואה. אז בואו נלך לכאן ונפעיל את התהליך, כי אני רוצה לראות איך הם דולפים לנו, ואני אראה לכם תוך כדי זה עוד משהו מעניין. תהליכי חיוב. לא. סליחה. כן, אני מפעיל אותו. בואו נרוץ לפרופיילר רגע, ובואו נראה. שלב ראשון, תראו שהוא אוסף את הרשומות. אתם רואים? זה הקריאה מהאקסל. הדבר הזה זה הקריאה מהאקסל. כשהוא יגיע ל-2000 הוא יעצור, והוא לא יעלה יותר ולא ירד יותר, כי הוא קרא את כל האקסל והוא מחזיק אותו עכשיו באיזשהו אוסף. אתם רואים שאין לנו בכלל אובייקטים של A1 rent debit. הוא לא אמור לעלות. למה? אנחנו לוקחים את אותם וממלאים אותם, לא? אנחנו לוקחים את אותם אובייקטים ומשתמשים בהם עוד פעם. אנחנו לא יוצרים חדשים. אם אני לא טועה. בסדר, יכול להיות שאני טועה. אוקיי, הנה התהליך שלנו התחיל לעבוד. למרבה ההפתעה אני לא רואה שהוא דולף, אבל הוא בטוח דולף, לא השתנה כלום. בואו נראה מה קורה כאן. כן, הוא מתחיל לעלות. מעניין, הוא לא מראה live instances. סליחה, אולי זה לא הנכון. הנה, זה הבחור שלנו, הדביט. אוקיי, אתם רואים שהוא דולף. והוא דולף במקביל לזה שאנחנו מייצרים אינסטנסים. אני הולך לעשות לו עכשיו סנפשוט. סנפשוט זה אומר, אוקיי, אני מצלם את המצב, אוקיי? ועכשיו, שיהיה לי סנפשוט, אני אוכל עם הסנפשוט לחקור אותו בצורה קצת יותר מסיבית. בואו ניכנס רגע ל-overview. אתם יכולים לראות שיש כאן מקום לשני סנפשוטים. סנפשוט שעליו אני עובד, ועוד סנפשוט שאיתו אני משווה. בסדר? סנפשוט להשוואה. אז במקרה הזה אני יודע בדיוק מה הטייפ שאני רוצה. חצי שעה בערך. הסנפשוט שאני רוצה להשוות אליו, כרגע אין לי סנפשוט להשוואה כי עשיתי רק סנפשוט אחד, אבל אני יודע איזה טייפ אני מחפש, אז אני פשוט אחפש אותו. אני רוצה אחד, rent, קו תחתון, דביט. נראה את הכוכבית. הנה הוא, בסדר? תראו שהבחור יש לו גם, הוא מזהה לבד שהוא חשוד. מעניין, אני לא יודע למה זה. בואו נפתח אותו רגע. אתם יכולים לראות שהוא מראה לי כאן את רשימת האינסטנסים של הדביט, והוא גם מראה לי כאן מתי, את הכל סטאק, את הרגע שבו הם נוצרו. אני יכול לראות את הכל סטאק לאיזה פונקציה יצרה אותם. זה מאוד מעניין. אני אקח את הדביט הזה, אוקיי?
ואתם רואים שהוא מראה לי פה איזשהו דיאגרמה, בסדר? שאומרת מי מחזיק את הדביט הזה, אוקיי? הדיאגרמה הזאת מתחילה תמיד באובייקטים, מה זה? כן, זה מפלצתי. צריך להבין מה הולך פה. אבל אתם יכולים לראות למשל שהפונקציה create debit import, פונקציה create debit על האובייקט debit import נמצאת פה. היא מחזיקה אותו באמצעות משתנה, באמצעות אני לא יודע מה. זה מגיע בסוף למעלה. אפשר לחקור פה, זה ענק, אוקיי? אתם יכולים לראות שזה עצום. אבל אם אני חוקר את זה, אז אני יכול להסתכל מפה, אז מספיק לי, אני יכול לראות מי מחזיק אותו. אני רואה שמחזיק אותו מערך של דביט. כן, אני יכול לעשות פה זום, in, out, דברים נחמדים כאלה. מדיקשנרי, זה, טוב, זה קצת קשה לראות את זה, אבל בואו נסתכל כאן. אנחנו רואים שיש הרבה מאוד ביזנס אובייקטים שמחזיקים אותו. תסתכלו, אתם רואים? System Item מחזיק אותו, Project Site מחזיק אותו, System Project מחזיק אותו, Rent Contract מחזיק אותו, Counter מחזיק אותו, Chart of Accounts מחזיק אותו. אתם רואים? אפילו אפשר להגיד שכולם Business Objects, כן? כולם Business Objects. כל מי שמחזיק אותו באוויר זה Business Objects. וכאן נשאלת השאלה, מה בעצם קורה? אולי הקוד שלי לא בסדר, אולי אני מחזיק אותו אחרי שלא נפטרתי ממנו, אני לא יודע מה. אז אני אעשה לו סטופ רגע. נגיד שלא נשמור את הפרופיילינג. ובואו נלך רגע לקוד. מה קורה פה בקוד? אני עושה create debit. הנה הפורית שלי, שאני עובר על הרשומות האלה שקראתי מהאקסל. ותראו, יש כאן אפילו תכנות איכותי ביותר. אני עושה using סביב הדביט. כן? מי שזוכר using זה אומר אובייקט שתופס זיכרון של המערכת, זיכרון קום, או איזשהו אמצעי חיצוני או משהו כזה, אני יכול לעשות לו using, ואז הוא חייב לעשות לו garbage, הוא חייב לשחרר את הזיכרון בסוף, הוא קורא לה פונקציה dispose בסוף. בסדר? מי שלא מכיר using, משתמשים באובייקטים שמממשים, היא disposable, אני חושב שכולם פה מכירים. מי שירצה עוד על זה שיבוא אליי אחר כך. בקיצור, אז אנחנו עושים פה using, שזה בכלל אומר שאני יודע בדיוק שאני רוצה להיפטר מהאובייקט הזה בסוף, אז למה מחזיקים לי אותו? אז בואו תראו. אני כבר יודע מהפרופיילינג שמי שמחזיק אותו זה ביזנס אובייקטים אחרים, אוקיי? אני רוצה להראות לכם את השורה הזאת. debit.account שווה ל-p-account. p-account, אתם לא יודעים, אבל אני יודע כי הסתכלתי, כי ציפי אמרה לי, p-account מגיע ממסך פרמטרים. בסדר? כשאני קולט, אני אומר לו, תקלוט לי בבקשה את כולם לתוך חשבון מסוים. בסדר? אז p-account בא ממסך פרמטרים. וכאן אני מזכיר לכם תופעה שאני לא יודע אם אתם ערים לה או לא ערים לה. כשעובדים עם... לא צריך. ה-p-account בא כמשתנה. אבל כשאני לוקח business object ואני מחבר אותו לאבא שלו, אוקיי? אז אני עושה, בואו ניקח דוגמה, קומות ונכסים. בתוך קומה יש נכסים. אז אני יכול לעשות נכס נקודה קומה שווה לאובייקט קומה. אם אני אלך עכשיו לאובייקט קומה ואני אעשה לו קומה נקודה נכסים, אני אקבל את הנכס. הוא עושה איזשהו מנגנון כזה שהוא מוסיף את הבן לאבא ואת האבא לבן, כדי שהקשר הדו-כיווני יישמר. ועכשיו אנחנו יודעים איפה הזיכרון שלנו דולף. אוקיי? הוא דולף שם. ה-p-account הזה, ולצורך העניין גם ה-20 ביזנס אובייקטים האחרים שמתחברים לדביט, כולם יוצרים לי קישורים שאחר כך מחזיקים לי בחיים את הדביט הזה, שאני מבחינתי בכלל רציתי שהוא ימות. באמת שאלה טובה מה קרה בסוף היוזינג. התשובה היא, הוא קרא לה פונקציה dispose. והוא לא יכל לעשות garbage collection. הוא קרא לה פונקציה dispose. יש פונקציה dispose, אבל הוא לא יכול... לא, נכון, הוא לא עושה garbage collection כשהוא לא יכול, הוא כן קורא לפונקציה dispose. הפונקציה dispose היא גם כן פונקציה חשובה, כי בפונקציה dispose אנחנו משחררים את המשאבים של המערכת הפעלה, או את המשאבים האחרים, כן, אז...
אוקיי, אז ראינו, הבנו עכשיו למה זה דולף לנו, ועכשיו נשאלת השאלה מה עושים עם זה. זה לא כל כך פשוט, כן, זה התנהגות תשתיתית, זה התנהגות של המערכת. במקרה הזה התשובה הייתה שברגע שהבנו שזאת הבעיה, הבנו שהתשתית צריכה לספק לזה פתרון, והוספנו ל-Business Object עוד Property I Disposable כמו הקאש. את הקאש כולם מכירים? מי שלא מכיר אני אגיד שתי מילים על הקאש. הרבה פעמים יש לנו סיטואציה שאנחנו לוקחים Business Object ואז אנחנו פונים לאבות שלו. נניח, אני אתן לכם דוגמה, נגיד אני עושה דוח על נכסים. נגיד שאני עושה for each על הנכסים, בסדר? ואז אני אומר נכס נקודה, אני צריך גם את השם של האתר, את השם של המבנה, כן? כשאני ממלא את הדאטה, אני עושה נכס נקודה קומה, נקודה מבנה, נקודה אתר. עכשיו, איך זה עובד? כשאתה עושה נכס נקודה אתר, הוא הולך לדאטאבייס, מביא את האתר. סליחה, נכס נקודה קומה. הולך נכס נקודה קומה, הוא מביא את הקומה. אחר כך אתה תעבור לנכס הבא באותה קומה. והוא יעשה אותו דבר, הוא יעשה עוד שאילתה לדאטאבייס, מיותר לגמרי. לפני רגע הבאתי את הקומה, היא לא השתנתה, אני יכול לעבוד איתה, לא מפריע לי, נכון? לצורך הדבר הזה, אני יכול להכניס את זה בתוך using, להכניס את הקטע קוד הרלוונטי בתוך using של businessObject.cache. businessObject.cache אומר שכשאתה פונה מבן לאבא שלו, הוא ישמור בזיכרון את האבא הזה, הוא יחזיק אותו אצלו, וכשתפנה עוד פעם מבן לאבא, כמובן לאותו אבא, אז הוא יבדוק אם זה קיים בזיכרון והוא ייתן לך את זה קודם מהזיכרון, אם זה אפשרי. בסדר? למה ההתנהגות הזאת היא לא התנהגות בכל המערכת? למה עשינו סוויץ' מיוחד? כן, יש דיקשנרי פנימי. כי בסיטואציה שבה משנים את האבא, יש לנו כאן בעיה. זה יכול ליצור לנו בעיה. כן, זה מצד אחד מעמיס על הזיכרון, אבל מצד שני מקל על הביצועים. אז לכן נתנו למתכנת אפשרות לשלוט בזה. אותו דבר נתנו אפשרות למשתמש עכשיו לשלוט בשאלה האם Business Object שעושים לו בן נקודה אבא יקשר את הבן לאבא או גם את האבא לבן. בסדר? כדי לפתור את הבעיה של הדליפה הזאת. אוקיי? עכשיו, תראו, אני יכול ממש להראות לכם את זה. אם אני אשים פה break point ואני אריץ, כן, לא, הקש לא רלוונטי פה. אם צריך לרוקן את הקש, את הקש מפעילים בעזרת using. הקש תקף לתוך התחום שבתוך ה-using. כשהוא יוצא מה-using, אז הקש מתרוקן באופן אוטומטי. בסדר? זה חשוב לדעת. למעשה זה עוד טיפה יותר מתוחכם. כי אפשר לעשות קש בתוך קש. ואז הקש החיצוני, הוא כאילו יש לו קאונטר, הוא מעלה אותו כל פעם שאתה נכנס לקש, וכשאתה יוצא מקש הוא מוריד אותו, ואז כשהוא מגיע לאפס הוא מרוקן את הקש. בסדר? כדי שקשים פנימיים לא יתרוקנו לך פתאום כשאתה עושה תהליך בתוך תהליך. אוקיי, רצנו אותו. שנראה לנו שרצנו אותו. אוקיי, הוא עובד. אוקיי. אוקיי, אנחנו מתחילים לקלוט, ושמתי לו ברייק פוינט, תן לו קצת שטח מסך, שמתי לו ברייק פוינט בתהליך, או שאני מקווה שמתי לו פה, אחרי שהוא שם את האקאונט. לא עשיתי את זה, שאני לא צריך לעשות אקאונט. בואו נראה, הוא הגיע פעם ראשונה, אני אתן לו עוד פעמיים, בסדר? אנחנו מצפים שעכשיו לאקאונט יהיו 3 דביטים. בסדר, זה קצת לחטט בפנים, לא בטוח לאקאונט יש קולקשנים של האבות שלו, של הבנים שלו. אתם יכולים לראות שהנה הדביטס שלו, אנחנו מצפים שיהיו כאן 3 איברים. אתם רואים קאונט שווה 3. בסדר? כל הדביטים שיצרתי עד עכשיו, הנה הדליפה לנגד עינינו המשתאות. בסדר? אז אני יוצא רגע, ומפעיל את היוזינג הזה שהראיתי פה. וזה היוזינג הזה עוד פעם.
באותה שיטה של using, זאת אומרת, הוא פעיל מכאן עד כאן. בסדר? ברגע שאני אעבור את הקטע קוד הזה, ההוראה שנתתי כבר לא תהיה בתוקף, בסדר? ומה שאמרתי לו, זיו אינסטרקטינג, do not include child in parent collection. בסדר? אני מריץ עוד פעם את המערכת. הבריק פוינט שלי עדיין פה, כן, אני מריץ אותו עוד פעם. והתוצאה שאנחנו מצפים לראות זה שנקבל שם 0. אתם יודעים מה, אני אעשה דבר כזה, במקום להריץ אותו אני כבר אעשה לו פרופיילינג, כי אנחנו מצפים לראות בפרופיילר שלא דולף יותר זיכרון. לא עשיתי את זה מתוך האקאונט, לא עשיתי account.dbits. אם הייתי עושה account.dbits, הוא היה הולך לדאטאבייס ומביא לי מהדאטאבייס מה שיש בדאטאבייס. לא עשיתי את זה. הסתכלתי מבפנים, במשתנה הפנימי שמחזיק את זה. בסדר? בואו נריץ אותו בפרופיילר כבר. עשינו בילד, בואו נגיד לפרופיילר רוץ. אוקיי. בואו נסתכל פה על הגרף. נראה אותו עולה. עכשיו, מה שאני אעשה, בגלל שאני כן רוצה break point במקביל, אז אני אעשה לו באמת touch to process, ואני אתחבר אליו. עכשיו כשהוא יגיע לבריק פוינט הוא יעצור לי, ובמקביל הוא עושה פרופיילינג. בואו נפעיל את התהליך. עוד לא גמר לטעון כנראה, הנה הוא טוען. הפרופיילינג כמובן משפיע על פרפורמנס גם, לא רק על זיכרון. אוקיי, הנה הוא גמר, הוא אמור לגמור, יפה. בואו נראה, הזכרה, חיובים, תהליכי חיוב. בסדר, אני מתחיל לקלוט. אוקיי. טוב, בואו ניתן לנו להגיע לבריק פוינט. עכשיו בגלל שיש לנו פרופיילר, אנחנו יכולים לראות איך הוא קורא מהאקסל, זה מאוד נחמד. אם אני אלך לפה, אני רואה שהוא קורא מהאקסל, אני יודע מתי הוא גומר לקרוא מהאקסל, אני יודע מתי ללכת לחכות לבריק פוינט. טוב, הוא קורא את 2000 רשומות שלו. אוקיי, הגיע לבריק פוינט כצפוי, בואו ניתן לו איזה 3 פעמים ככה, בשביל עשיתי F5. כן, פעם אחת, פעם שנייה, פעם שלישית, ואני הולך עוד פעם להקפיא אקאונט ומחטט לו פנימה בכל העניינים. לא אמור להיות לו כלום. כן, אמור להיות לייב אינסטנס אחד. תכף נסתכל על הפרופיילר יותר לעומק. הנה הקולקשנים שלו, ואני מסתכל על הדביטס. בואו נראה כמה האקאונט שלו, 0. בסדר? פתרנו לפחות חלק מבעיית דליפת הזיכרון. בסדר? בואו ניתן לו לרוץ חופשי. ובואו נסתכל מה קורה בפרופיילר. בואו נסתכל מה קורה בפרופיילר. איפה הדביט? הנה הדביט. אוקיי, הוא עדיין משתולל. כן, הוא עדיין מקצה המון ומעיף אותה. מקצה ומעיף, מקצה ומעיף. שם ישמור. אבל אין הצטברות. בסדר? אתם רואים ש... מה זה? יש, צריך להיות אחד. לוקח לו זמן כנראה לעשות איזשהו רפרש. הנה, הוא הגיע ל9. אין דליפה אבל. בואו אני אראה לכם. קודם כל, בואו נסתכל על הזיכרון. אתם רואים את הזיכרון? העלייה הזאת, זה לדעתי שהוא קרא את האקסל. אפילו זה אני לא יכול להיות בטוח. אבל אתם רואים? תסתכלו. אתם רואים שהוא יציב? הוא לא עולה. אין מגמת עלייה, ואם נשאיר אותו הרבה זמן, אז נראה שאין מגמת עלייה משמעותית. וכאן אני רוצה להראות לכם עוד דבר שעומד לרשותנו. הנה, עכשיו הוא מתחיל להראות אותם. בסדר? יש לו 2, כי הוא עוד לא הספיק כנראה לשחרר. כן, זה, אני לא יודע להגיד בדיוק זה, אבל אנחנו רואים שהוא יציב. אני לא יודע בדיוק מתי הוא דוגם, ואני לא יודע זה, אבל בואו נראה רגע. הבחור יכול להראות לנו גם גרף. אני רוצה לראות את האינסטנסים שיש לבחורצ'יק הזה. ל-A1 rent debit. אתם רואים? תסתכלו מה הולך פה. אתם רואים את זה? לא מעט.
טוב, זה ראינו קודם שהוא מקצה ומוריד, מקצה ומוריד, עכשיו אנחנו רואים את זה בעצם בגרף. אתם רואים? תראו את הקו של האינסטנסים. הוא רץ עד 200, אוקיי? זאת אומרת, יש לי 200, 0, 200, 0, 200, 0. אתם רואים את הדבר הזה? זה מלמד אותנו שיש לנו כאן איזושהי בעיה, משהו לא יעיל קורה. נו, מה קורה? נו, מה קורה? שמישהו יגיד, נו, כולם הרי יודעים. כולם insufficient code רץ. כולם יודעים מה קורה. טוב, אז אני אגיד. מה שקורה זה שמישהו שם business object collection ועשה עליו where, ועכשיו כדי לעשות, מה קורה כשעושים where על business object collection, כידוע? מה זה? לא, לא פילטר. פילטר זה בסדר. אבל מישהו עשה where. כן, בסדר, where ניגש לדאטאבייס, מביא את כל האובייקטים, ואז מתחיל ליצור אותם כדי לעשות את העלולה. הרי מה זה where? תראו, מה זה link? כל הפונקציות link, where, any, זה for each. זה מתורגם בפנים ל-for each. אז הוא מביא את כל הזה, עושה for each. עכשיו, בשביל לעשות for each, אחד לעבור, הוא צריך ליצור אובייקטים, כן? הרי אתם עושים שם תנאי. d, חץ, d נקודה name שווה זה, אז הוא צריך אובייקט d, כן? דביט. בסדר? נכון? הוא צריך בפנים אובייקט דביט. אז הוא עושה אובייקט דביט. אחרי שהוא גומר, הוא לא צריך אותו יותר, אז הוא משחרר אותו. אז 200 אובייקטים, תכף נחפש אותו בקוד, אבל אני רוצה להראות לכם משהו עוד יותר מעניין. אתם רואים מגמה? היגיון בשיגעון. אתם רואים מגמה בירוקים? קודם כל תראו שהציר כבר עלה ל-300, הוא היה 200, הוא עלה ל-300. כל פעם יותר, כי יוצרים דביט. בסדר? הבחורצ'יק הזה, שתבינו מה קרה לי כשבדקתי את זה, אני שמתי את זה, הסתכלתי אחרי 80 דקות, אני רואה שהירוק מראה, תראו, אפשר לראות את זה בגרף, אתם רואים? יש מין קו כזה פה באמצע, אתם רואים? הוא עולה לכאן, יורד לכאן, ואז באמצע יש לו קצת זמן עד שהוא מגיע לפעם הבאה שהוא עושה את השטות הזאת. אז בהכי הרבה זה אמור להיות אותו דבר, כי כן, אבל אנחנו קולטים חיובים כל הזמן, התהליך הזה מייצר חיובים. בסדר? אתם רואים את הפלא הנפלא הזה? זה עולה, זה במגמת עלייה, וזה כבר 400. בסדר? התחלנו ב-200, עכשיו אני קולט 2,000 חיובים. אתם מבינים שהחיוב ה-2,000, לקלוט אותו, זה אומר לעשות for each על 2,000 חיובים, ותכף תראו שזה 3 פעמים. בסדר? אז רק שיהיה לנו איזושהי תמונה, תפסנו אותו על עוד בעיה. בסדר? עכשיו, אנחנו תכף נלך לתקן את הבעיה הזאת. זה בעיית פרפורמנס. זה בעיית פרפורמנס, וזה גם יכול להיות בעיית זיכרון. את ה-2,000 אובייקטים האלה צריכה להחזיק בזיכרון באותו זמן. הפורית שלך מחזיק 2,000 אובייקטים. אם יהיה לך פה כמות אובייקטים שהוא לא מסוגל להתמודד איתה, אז הוא ייפול גם כן. זה גם בעיית זיכרון. בסדר? תראו, בואו, אני רוצה להראות לכם מה הייתי עושה כדי... קודם כל, אני רוצה שתראו מאוד מאוד יפה שהוא יתייצב. בסדר? הוכחתי את זה. דיברתי מספיק זמן כדי שתראו שהוא זהו. דליפת זיכרון כבר אין לי, שזה שמחה גדולה. והנה הוא ממשיך לעלות ל-500, וכבר רואים יפה מאוד את המגמה בגרף הירוק. בסדר? עכשיו, בואו תראו. תגידו לי... טוב. אני אומר, זה ביצועים, וזה יכול להוביל גם לבעיית זיכרון. כי הוא מקצה המון ומוריד אותם. מקצה מוריד, מקצה מוריד. אם תקצי 2,000, אז יהיה לך בעיה. עכשיו, אני רוצה להראות לכם עוד משהו. בואו, מה משתנה? איפה אני יכול לתפוס את הבעיה הזאת? אני יכול לתפוס אותה מפה. אתם רואים שהחדרן דביט מתנהג פה בהיסטריה. הוא מקצה המון. כל הזמן הוא מקצה. יוצר אובייקטים, מקצה זיכרון. יוצר אובייקטים, מקצה זיכרון, יוצר אובייקטים. עכשיו אני יכול גם למיין לפי... אני יכול להוריד את הפילטרים פה. אני רוצה לראות את כל האובייקטים. אני לא רוצה לראות דווקא אובייקטים שיש בהם דביט. אני רוצה לראות הכל. אבל אני רוצה שיסדר לי אותם לפי זה. אתם רואים עוד אובייקטים שיש עליהם פוריצ'ים? בואו נתפוס אותם. אני פשוט עומד פה ומחכה לראות מי מגיע לי. מי שמגיע אני מסמן אותו. את הראשונים. לא יודע. בסדר, סתם. שמתי. לא ראיתי בדיוק מה אני שם. את המערך אני לא צריך. הוא לא ילמד אותי הרבה. בואו נלך לכאן ונראה את הגרפים.
בסדר? טוב, קצת קשה לראות בגלל שההוא יש לו כל כך הרבה שלא רואים את האחרים. טוב, אז נטפל בו ואחר כך נראה איזה עוד אחרים מעניינים יש לנו בעסק. בואו נעצור את העסק. לא מעניין אותי לשמור. ובואו נחזור חזרה לוויז'ואל סטודיו. ובואו נחפש איך נמצא את הבעיה שלנו. אנחנו צריכים לחפש בעצם Business Object Collection של דביט, של חדרן דביט. אנחנו לא מצאנו אותו כשחיפשנו אותו בתהליך, כי הוא באמת מתחבא, הוא לא נמצא בתהליך. הוא נמצא במקום אחר, הוא נמצא בוולידציות של הדביט. בסדר? לקח לנו כמה שניות למצוא אותו. אני פשוט אלך ישר לוולידציה של הדביט. אוקיי? ואני אלך ל-Inefficient Code. בסדר? זו דוגמה יפה ואני מראה אותה, התלהבתי כשעשינו אותה בגלל שהיא נורא פשוטה. זה תהליך שאפשר מאוד בקלות להבין אותו, וזה דליפה שמצאנו אותה וסגרנו אותה, וגם ה-Business Object Collection, אם לא קוראים פה דברים היסטוריים ומאוד מסובכים, הנה יש כאן קוד שממש אפשר להסביר אותו בקלות. תראו, מה שהקוד הזה עושה הוא ככה. יש כמה properties שהוא צריך למלא אותם, ומה שהוא עושה אומר, אני רוצה עבור האקאונט שלי ועבור הקונטרקט שלי ועבור איזשהו due date מסוים, עבור איזשהו תאריך יעד מסוים, אני צריך למצוא את החיוב האחרון. אם יש חיוב אחרון, אני שם כמה properties, כמה נתונים במשתנים שלי, בפרופרטיז שלי, ואם לא, אני שם שם מנהלים ואחד עם כל מיני ערכי ברירת מחדל. בסדר? אתם רואים את זה? כולם רואים את זה? הנה הקוד שמוצא. אז מה הקוד? בואו נראה את הקוד. מישהו עושה כאן קולקשן של דביטס, ואז הוא שם פילטרים. כל הכבוד מצוין, פילטר לפי קונטרקט, פילטר לפי אקאונט, בינתיים לא עלה לנו כלום. הבעיה היא שהתהליך הזה כולו קולט לאותו חוזה ואותו חשבון. בדיוק. מאחר והתהליך הזה קולט לאותו חוזה ולאותו חשבון, זה מצטבר שם. לא, תראו, ברגע שעשית דבר כזה, ברגע שיש כמות גדולה של חיובים לאותו חוזה ואותו חשבון, יש לך בעיה לעשות כאן וויר. עכשיו, ה-Business Object Collection לא נותן לנו פילטר של גדול מקטן האמת שהוא נותן לנו פילטר של גדול מקטן אבל הוא לא נותן לנו פילטר של order. ולכן אי אפשר לסמוך על זה. יכולתי להגיד כאן, להוסיף כאן debits.filter.greater than או less than או less than or equal ולשים את ה-due date. יכולתי לעשות את זה, וזה היה... זה היה מביא לי את כולם ולא הייתי יכול לסמוך על זה שהאחרון למעלה, שאני לקח את הראשון. ולכן הייתי צריך להתחיל לעשות עליהם איזשהו for each ולהשוות את התאריכים. הייתי צריך order by בעצם. אז הנה, אז תראו מה עשה כאן מי שעשה את מה שעשה. עשה כאן קטן מ-due date, זה ה-where. בסדר? את זה אפשר היה ודאי להחליף בפילטר. ואחר כך עשה order by, שאת זה אי אפשר היה להחליף בפילטר. אחר כך הלך ועשה גם count. זו טעות גסה, בגלל ש-count מכריח אותו לעשות for each. ומה הוא רצה? הוא רצה בכלל any. מי שעשה את זה רצה any. any הרבה יותר טוב מ-count, כי any ברגע שהוא נתקל בזה שיש משהו, הוא חוזר. הוא אומר בסדר true. בכלל גם את ה-any לא היה צריך. מה שצריך לעשות, היה לעשות first or default לתוך משתנה, ואז לשאול על המשתנה הזה אם הוא נל או לא נל. עכשיו, ממה זה נובע? זה נובע מזה שאנחנו לא מספיק ערים לכללה הזאת שנקראת Business Object Collection. אוקיי? ה-Business Object Collection זה דבר מאוד מאוד מסוכן. תכף נראה שיש בתהליך הזה כנראה עוד ועוד כאלה. בסדר? אבל ה-Business Object Collection צריך לדעת תמיד שעושים Business Object Collection נקודה, איזושהי פונקציה של לינק, הולכים ועושים for each על המון אובייקטים שמביאים מהדאטאבייס, וזה אומר שאילתה גדולה לדאטאבייס, זה אומר יצירה של האובייקטים, זה אומר לולאה על האובייקטים, ואחר כך שחרור של האובייקטים. בסדר? צריך לדעת להיות מודעים לזה כשמשתמשים. אוקיי, אז בואו נחליף את הקוד הזה במה שקראנו לו efficient code. אני לא יודע, אני קצת לא רוצה להתחייב, אבל הוא בטח יותר efficient מה-unefficient. בסדר? מה שה-efficient code עושה זה בדיוק מה שדיברנו עליו קודם. last debit שווה ל-get last debit. הוא לוקח את הדביט האחרון, ואז הוא עושה בדיוק את מה שעשה קודמו בתפקיד. בסדר? הוא אומר, אם ככה, אם יש last debit, תשים את, למעשה הוא, מה שהיה צריך לעשות קודמו בתפקיד, היה צריך לעשות, אם זה לא שווה לנעל, אז תשים את הנתון מפה, ואם לא, אז תשים את הברירות מחדל. מה זה get last debit? get last debit, הנה הוא לפניכם.
מה שהוא עושה, הוא בונה query שמחזיר לו רק את הרקורד קי של ה-last debit, בסדר? ואז אם הרקורד קי הזה אומר, אם ה-row count גדול מ-0, אז תעשה לי בבקשה get record by key, ואם לא תחזיר null. בסדר? מאוד פשוט. וה-query הוא query expression מאוד פשוט, כמו שאתם כולם מכירים, אז אין טעם לעבור עליו, הוא ממש בסיסי. שטרודל, שאלה יפה. השטרודל זה, where זה מילה שמורה ב.NET. בגלל הלינק, נכון. אז אם משתמשים במשתנה שיש לו שם כמו מילה שמורה, אז צריך אחר כך בכל פעם שמזכירים אותו לשים שטרודל לפניו. בסדר, זה בחירה לא טובה, אל תעשו את זה, זה טעות שלי. לא, אז הייתי צריך לקרוא לזה where expression. אז הוא עושה אותו כחול ושואל אותי כל מיני מה אתה רוצה מחיי. בסדר? אז הנה ה-efficient זה. בואו נראה איך הוא רץ. אני צריך לעשות לו build, כן? אם אני לא אעשה לו build, אז הוא... אתם צריכים להבין שבניגוד ל-F5 שאני עושה פה, F5 פה קודם כל עושה build ואז מריץ. אם אני הולך לפרופיילר, אז הפרופיילר הולך לאקזה. לא עשיתי build, אז האקזה הישן וכל מיני טעויות כאלה שאתה לא מבין מה הולך ולמה זה לא עובד לי. למה הוא מתנהג אותו דבר כמו קודם. אוקיי. כן, אוקיי. בואו נראה שהוויז'ואל סטודיו גמר והוא מרוצה. Succeeded. יאללה. בואו נריץ אותו מהפרופיילר. עכשיו אנחנו כבר רגילים, מכירים, זה עולה, אנחנו יודעים להגיד, הנה עכשיו הוא אומר טוען assets 1. אוקיי, בואו בינתיים נלך לפה, בגלל שעוד פעם אנחנו רוצים לראות רק את הדביט. עוד אין כלום, אתם רואים שעוד אין כלום? הוא בכלל, הוא טוען אסמבלים, עוד אין כלום, עוד אין .NET. בסדר? אתם רואים? אין כלום. תכף נדבר על נכון. מאוד קשה להיות בטוח שזה לא גדול. מאוד מאוד קשה. בואו נאמר ככה, זה לא יכול להיות ברירת מחדל. להיות בטוח שזה לא קשה, זה דבר מאוד בעייתי. טוב, אני מפעיל אותו. אוקיי, אתם רואים שיש לו קורא את האקסל. אוקיי. עוד אין לנו בכלל דביט. תכף הוא יתחיל להראות לנו דביט. ואתם תראו שההשתוללות בדביט נפסקה. בסדר, אנחנו נראה אותו. נראה אותו גם בגרף. אתם תראו שהגרף עדיין קצת משתולל, הוא עדיין עולה ויורד, שזה קשור באמת לסיפור הזה של הדרך שבה הוא מקצה את הזיכרון ומשחרר אותו. אוקיי, הוא עדיין, אתם רואים שהוא לא ירד, הדביט לא ירד ל-0, הוא עדיין עם 4, 5, 4, 5, אוקיי? אז אם אני אסתכל עליו פה, אתם יכולים לראות שהוא עדיין מקפץ, אבל תראו את הציר. לאין שיעור קצר יותר. לא טרחתי, אבל הוא היה מגיע לסוף. צריך להריץ אותו ולראות. אבל רגע, אנחנו עוד לא גמרנו עם הבחור הזה. אולי ראינו את הדברים שעניינו אותנו, אבל מעניין אותנו בכל זאת לחזור לכאן ולהגיד לו, טוב, אני מוריד לך את הפילטר, עזוב אותי מהפילטר, תראה לי את כולם, אבל תראה לי לפי סדר של כמה בייטים אני מקצה בשנייה. בסדר? אני פשוט שם V למי שמגיע לי פה להיות ראשון שני ככה. פשוט שם לו V. כל פעם אני שם לו ומוריד לו בטעות, כי הוא זה, אבל... שמתי על הדביט. נראה לי שגם הקונטרקט צריך. הנה. אוקיי, שמתי על החמישייה הראשונה, אתם רואים הם משחקים שם, הם מתחלפים ביניהם,
אבל הראשונים תמיד מסומנים. בסדר? אני חוזר לכאן, אני רוצה לראות מה הולך. טוב, מישהו, יש לו 2,000 אינסטנסים. שמתי בטעות על הבחורצ'יק הזה. אתם רואים? זה שהוא קבוע ב-2,000. אז הוא מקלקל לי את הקנה מידה. אתם מבינים? אז אני צריך להוריד אותו. אוקיי, הנה האחרים. אתם רואים? אנחנו נעים בין 50 ל-0. בסדר? מי זה הצהוב? קונטרקט אסט. אוקיי? כל החבר'ה שאתם רואים כאן, שנעים בין 50 ל-0, זה בדיוק אותו דבר. זה מה שראינו. ניכנס לתהליך, נוריד אותם, תהליך יקפץ לנו למעלה בפרפורמנס שלו, חבל על הזמן, וגם צריכת הזיכרון שלו תהיה הרבה יותר טובה. אוקיי? אז לפחות עכשיו יש לנו איזשהו סוג של כלי, ואנחנו יודעים איך אנחנו יכולים להתמודד עם דברים כאלה. בסדר? אז בואו ננסה לסכם בשתי מילים את מה שלמדנו. קודם כל, אם יש לנו בעיות של out of memory ו-performance, אז אנחנו יודעים, יש לנו עוד כלי להתחיל לחפש אותן. זה דבר אחד. זה חשוב לדעת שהעולם לא נגמר כשיש לנו בעיה, יש לנו איפה להתמודד איתה. חוץ מזה, צריך לנקוט משנה זהירות כשעובדים עם Business Object Collections. אם הפילטר מאפשר לכם להגיע לאוכלוסייה שאתם רוצים בדיוק, מצוין. אם הפילטר לא מאפשר לכם להגיע לאוכלוסייה שאתם רוצים בדיוק, תשאלו את עצמכם 6 פעמים, האם זה הגיוני להשתמש במה שאנחנו רוצים, במה שאנחנו משתמשים. שימו לב לאפשרות של דליפת זיכרון דרך חיבור לאבא. בין נקודה אבא שווה משהו, מחבר אוטומטית גם את הבן מכיוון האבא, ולכן אם רוצים להימלט מזה, צריך לשים את הדבר הזה. ועוד דבר, כשתהליך מחפש כל הזמן איזשהו נניח חוזה או איזשהו חשבון, קודם כל צריך תמיד לחשוב שהחיפוש עולה משהו, ולכן יכול להיות שכדאי לשים אותו באיזושהי לולאה חיצונית יותר. זאת אומרת, אם אני עכשיו מתחיל לקלוט עבור חוזים חיובים, נגיד, אני יכול לסדר את זה ככה שאני אתחיל לקלוט עבור חוזה מסוים, אחר כך אני אקלוט לחוזה הבא, אחר כך לחוזה שאחריו. ואז כשאני מביא את החוזה, אני מביא אותו פעם אחת, מחזיק אותו באיזשהו משתנה של לולאה קצת חיצונית יותר. אני לא רוצה להדליף אותו החוצה, כן? אני רק רוצה להחזיק אותו, עושה את הבנים שלו, ואז עובר לחוזה הבא, נפטר ממנו, עושה את הבנים. במקום כל פעם בתוך הלולאה לחפש את החוזה. הנקודה, אני חושב, המהותית פה, זה שיש פער עצום בין התחושת המחיר שאנחנו מקבלים מ-Business Object Collection לבין המחיר האמיתי. אוקיי? כשאנחנו עושים משהו והוא שורה אחת של קוד, והוא נראה לנו מאוד ברור ומאוד קריב, וזה באמת יתרון של ה-Business Object Collection, שהוא מאוד מאוד קריב ומאוד מאוד ברור. כשאנחנו עושים משהו שהוא נראה לנו שורה אחת של קוד, אנחנו לפעמים יכולים לפספס את התחושה האמיתית של המחיר שלו. אז אני מציע את זה בתור איזשהו מקרה שכדאי לנו ללמוד ממנו ולהיות מאוד ערניים למה שאנחנו כותבים הלאה, או לקוד שאנחנו מתחזקים. לפעמים טיפול בדבר כזה יכול לקחת אותנו קדימה מאוד יפה. עוד דבר אחד שאני רוצה להגיד, למרות אני מקווה כולם כבר יודעים אותו, אנחנו רוצים, למעשה התחליף ל-Business Object Collection זה מה שעשיתי עכשיו. ראיתם דוגמה יפה לתחליף ל-Business Object Collection. שאילתה יפה שמחזירה את הרקורד קי של הרשומות שאני באמת רוצה, ואז מישהו שמחזיר אותם, פונקציה שמחזירה את האובייקטים שחזרו מהשאילתה הזאת. הדבר הזה הוא קשה יותר כמובן מהרקורד קי, הוא ארוך יותר וקשה יותר לתחזוקה. המטרה שלנו היא שהשאילתה שמביאה לנו את הזה, נכתוב אותה בעזרת לינק. כשנכתוב אותה בעזרת לינק, אז בעצם נקבל גם את היתרונות של הצד הזה וגם את היתרונות של הצד הזה. ובא לציון גואל בקרוב. שאלות? חווי מתי? חווי הולכת לעשות. תראו את הירוקים. הנה, אלה הירוקים. כן, אתם רואים? אלה הירוקים. מה שראינו קודם, שמילא את כל הגרף, זה הירוקים. זה הדביטים, כן. לא, זה לא בפאץ' כי זה מורכב, וכלל שינויים בהרבה מאוד מקומות, אבל בגרסה זה ייכנס.